¿Eso pasa? La tura es que vio de fans. אנשים שטעמו את הארטבורגר של מוזס לא יאכלו יותר המבורגר אז תטעמו גם אתם ותבינו למסעדות הרשת חייגו עכשיו כוכבי 9449 עולים מוזס היי, המיקרופון מועדון הרוסובר מזמין אתכם לקרנבל קריוקי עם להקת בטן, סרקטן בטן מופעי אש ומסיבת ריקודים בהנחיית מנור שבת רוסובר, 03-961-6291 הצעות לחוגגים רשת מחסני חשמל, מגיעה לציבור הרחב המכירת סוף השנה, מעתה ועד ראש השנה רק במחסני חשמל, חיסול כל המלאי, הנחות ענקיות כפל מבצעים וכפל הנחות מכירת סוף השנה, חיסול המלאי, עכשיו ברשת מחסני חשמל מבצע חזרה ללימודים ברשת כל נעל סנטר נעלי ספורט ילדים, פילה, ספיידרמן, בי-קיי שבמבצע שני זוגות ב-100 שקלים בלבד רק ברשת כל נעל סנטר רוצו לחתור אי שם בממלכת פרחים שומה תיאלו עמי ותמי ביער לפתע בגלל עיניהם בית שכולו עטוף מנתקים וואו, אמרה תמי זה כמו לקבל מזר פורים ומלא פרחים ושוקולדים רצינו להתמלא לגשת קרוב אחר? להזמנות חייבו כוכבית 5444 משלוחים בפיסה ארצית זר פורים מאחלת לכם שמונה גדול הערב בפלקה, אופר לוי הערב בפלקה, אופר לוי זה לא יום מחירות זה רק 6 שעות אלדן, מזמינה אותך ביום שישי הקרוב ל-6 שעות של מחירת מכוניות 6 שעות של הטבות שלא יחזרו 6 שעות, כן, רק 6 שעות בסניף רחובות לפרטים חייג כוכבית אלדן כוכבית 3524 כפוף לתקנון שנה מגה טובה מתחילה עם מבצעים טריים לחג רק במגה ומגה בעיר עוף שלם טרי ב10 שקלים בלבד לקילוגרם וגם 10 קילוגרם ירקות רק ב10 שקלים כן, עוף שלם קילוגרם אחד ב10 שקלים ב10 קילוגרם ירקות ב10 שקלים בלבד בקניה ב300 שקלים ביותר רק ללקוחות מועדונים חג שמח ממגה ומגה בעיר גול ורויאלטי מביאים כל זהב ישן, מקבלים 30% יותר משוקיו, ובוחרים תכשיט חדש מקולקציה תכשיטי הזהב והיהלומים של רויאלטי. רוצים להחליף את הרכב? רוצים רכב חדש? מבצע מטורף באוטושי. כל סוגי הרכבים רק ב-99 שקלים לחודש, ויש לכם רכב חדש. אוטושי, 03-95-111-16. סבתא, סבתא, למה הפנים שלך קורנות כל כך? רוצים למתן להרגש את קרוביכם? להזמנות חיו כוכבית 5444. משלוחים בפריסה ארצית. זר פור יו, מאחל לכם שנה מהגדות. הודעה חשובה לקהל הצרכנים של ויקטורי. קודם היום ומתחילים לשלם רק בנובמבר. שמעתם נכון? מניאק ומתחילים לשלם רק בנובמבר כן, שמעתם נכון רק בביקטורי גם היום ומתחילים לשלם רק בנובמבר רק בנובמבר גם בראש השנה אין על ביקטורי בלעדי לסנטרל קארס מפתח תקווה מבצעי מימון מיוחדים לרכבים חדשים שנת 2010 עם 0 קילומטר לדוגמה, פורד פוקוס בהחזר חודשי של 1,450 שקלים לחודש רק בסנטרל פתח תקווה רחוב בן ציון גיא 37 אזור התעשייה סגור כוכבית 5787 גם מימון גגיה לחורף ואז הקיץ, ואז שוב לחורף, ואז שוב לקיץ עדיין שיחה לחול באפס טוב, אז לא מעניין, אז לא מקשיבה לי, ביי ממש Let's go.
אבל לא בא לי.